אני מסיים סיור ביחד עם סגן הרמטכ"ל ואלוף פיקוד הצפון ומפקדים נוספים בסמיכות לגבול הצפוני שלנו. ההתפרקות של לבנון היא טרגדיה. מדינת ישראל קוראת לעולם לסייע ומוכנה לסייע בעצמה, אך לא נאפשר לטרגדיה הלבנונית לחצות את הגבול לישראל. אנו רואים היטב את הניסיונות של חיזבאללה לנצל את המצב על חשבון ביטחונם ופרנסתם של אזרחי לבנון עצמם. וכל זאת בשליחות איראן. כפי שראינו גם במתקפה הימית שכבתה את חייהם של שני אזרחים זרים, איראן היא הסכנה הגדולה ביותר ליציבות העולמית והאזורית כאחד. אסור לעמוד מנגד כשאיראן מתקדמת לנשק גרעיני, אסור לעמוד מנגד כשאיראן פועלת באזור בצורה שלילית כפי שהיא עשתה לאחרונה. אנחנו קוראים לכל השחקנים והמדינות בעולם לפעול בכדי לבלום את ההתקפות, את התוקפנות של איראן. זה זמן למעשים ופעולות משותפות. לצד זאת נמשיך להגן על עצמנו מול כל ניסיון לאיים עלינו או להעביר אמצעי לחימה מתקדמים לשלוחים שלהם בגבולות שלנו. את הפעולות שלנו ואת התגובות שלנו נעשה בזמן ובמקום שאנחנו נקבע. מי שיתרגל למשוואות כדאי שיבין שמה שהיה הוא לא בהכרח מה שיהיה, ושיעשה היטב היטב את החשבון.